כן נלך על דרך עפר שתיקח אותנו בכיוון כללי אל אזור רוחמה, למרות שאנחנו לא מגיעים לרוחמה, ולפני שהדרך מתקרבת לרוחמה אנחנו נפנה שמאלה, מזרחה, ונרד לערוץ יפהפה שהוא אחד היובלים של נחל שקמה, וזהו נחל סד. נחל סד, נחל סד או וואדי סיד, נחל הסכר או בשל המחשפים הלבנים של הקרטון שנוכל לראות שם, ולאורכו נלך כקילומטר אחד, מסלול שאלמלא